dusty. כעת נראה סרטון ונבדוק אם הנמיה מצליחה לטרוף את הקוברה. מה דעתכם? האם הנמיה תנצח את הקוברה או הקוברה תנצח את הנמיה? הנמיה. הקוברה. מי אומר הקוברה? אלה אומרים נמיה. נמיה. מי חושב קוברה? קוברה? מה, גם קוברה גם נמיה? 7, 8, 8. גם? 9. מי חושב נמיה? אני גם קוברה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אוקיי. בוא נראה, מי Plains of צודק. southern India. תגדילו את זה, מחר גדול. It's an unusual face-off. In one corner, the cobra. Spectacled cobras can grow up to more than 7 feet in length. Their venom attacks the nerves, which can kill a human in as little as 30 minutes. Cobras are normally shy, but when threatened, they can become very aggressive. Especially when a furry predator starts sniffing around. המלחמה התחילה. In the other corner, אל תפריעו the להם, שקט. mongoose. At first glance, this curious mammal may not look like much competition for a cobra. But the Indian gray mongoose is quite the predator itself, and its lightning-fast reflexes and thick hide have enabled it to add snakes like the cobra to its list of favored foods. The snake tries to warn the mongoose away, making use of that famous good and raspy hiss. But the mongoose is persistent and on the hunt. When the mongoose moves into attack, the cobra strikes and misses. תקשיבו לקולות שהיא משפיעה. זה גם Each מאיים. time, the mongoose dances just out of reach. But when the mongoose attacks, he doesn't miss. וואו, וואו. הנמיה דרפה Snake will be on the את menu הראש של tonight. הקוברה והנמיה ניצחה. כל הכבוד לנמיה! הם לא סיימו. סיימנו. עוד לא. המזרק הקטלני של הקוברה. לכל הנחשים הארסיים יש שם מיוחדת מין, שהיא שם חלולה המשמשת לצורך הזרקת ההרס בתוך גופו של הטרף. מגוון המזרקים הניבים הוא רב. כאן אנו רואים דגם של נחש קוברה ואת הניבים הקדמיים שלו. זה לא אמיתי? אתה בטוח? בטוח. אני יכולה להיות רגועה? כן. וכאן אנו רואים את הניבים הקדמיים של הקוברה שבתוכם מוזרק הרס. אבל איך ההרס מוזרק? רגע, שאלות בסוף. שאלות בסוף, אבל מי שיקשיב הוא יכול לדעת איך. הנה אתה מפתח למעלה. אחד. יש נחשים ארציים שיש להם מערכת הזרקה פשוטה יחסית. הניבים שלהם נמצאים בחלק האחורי של הפה והם קצרים למדי. לכן הם צריכים להכניס את הטרף לתוך הפה ולהתחיל ללוס אותו כדי שההרס יפעל. יש נחשים הכוללים את נחש הקוברה, שההרס נוטף על גבי השיניים הקדמיות של הנחש. 3. מערכת ההזרקה המשוכללת ביותר נמצאת אצל נחשי הצבע, כאשר פיו של הנחש סגור, הניבים שלו שופטים. כאשר השיניים ננעצות אל תוך הטרף, ההרס מוזרם מתוך בלוטות ארוך, דרך השיניים החלולות אל תוך גופו של הטרף הרוח. מבנה השיניים הוא אחד הגורמים הרבים שקובעים עד כמה יהיה הנחש מסוכן לבני האדם, אפילו כמות הרעל של ההרס אינה תמיד קובעת. אחת התגליות המעניינות שהתגלו לאחרונה בקשר להרס נחש הקוברה היא העובדה שהוא עשוי מחומרים שבתוך גופו
וכך הוא מייצר את ההרס מתוך גופו ולא מחומרים שבחוץ כמו נחשים אחרים. כלומר, הוא מייצר את ההרס